מצב חברים, היום אני הולך להראות לכם את כל הפופים שיש לי. זה יהיה סרטון קצר, אבל אני הולך לשלוח אותו בתור סרטון, לא בתור שורט. אז זה הפופים, יש גם שמה וגם פה, מי שראה. אני עכשיו אראה לכם גם את הלמטה. הנה הלמטה. כן, יש לי פה את האבטר. לא יודע מי זה. ואני אראה לכם גם את הקלפי פוקימון שלי. אוקיי, אז ככה פותחים את זה. יש לי פה, לא רואים איזה קלפים. זה הקלפים שלי. וגם פה. כל הקלפים פה הם רק מקוריים. כן, הרעש שאתם שומעים זה מהמזגן. יש לי פה מלא קלפים. וזה הסוף. אני רק אזכיר לכם לשים לייק, סאב ופעמון. ביי!